חלק ג' תלמוד עשר ספירות, אנחנו נמצאים באור פנימי באות סמך, בעמוד קוף יוד זין. אות סמך שייכת לאות וב למעלה, כשלמדנו שם באות וב, נקרא אותה עוד פעם כדי שניכנס לעניין. הכותרת של אות וב זה רנפין דבריה מעביר למלכות את אור בינה. אומר ודה, כי גם הבריאה, אף על פי שחזר האור להתלבש בזיר אנפין של הבריאה, עם כל זה, גם המלכות של הבריאה מקבלת אור הבינה עצמה, זה אצילות. כמובן שהיא לא מקבלת את האור של המלכות של אצילות, את אור הבינה סליחה של אצילות. כי הרי היא במדרגת בריאה, אלא רוצה לומר, מה שבינה, מה שמלכות דה אצילות, עושה זיווג על בחינה ב', כדי לתת הערה זו לצורך בריאה, את זה היא מקבלת. שלא נאמר שבגלל שהיא מלכות, אז היא לא מקבלת אור הבינה. אבל היא שייכת לבריאה, היא פרט מתוך הכלל של בריאה. ואם בריאה מקבלת את אור הבינה, אז כל בריאה מקבלת את אור הבינה. יכול להיות שגוונים בתוך הבינה, אבל היא גם מקבלת. לכאורה הייתי חושב, זירנפין קרוב לבינה דבריאה, אז הוא יקבל מבינה. אבל מה רוצה רחוקה מבינה של בריאה, היא לא תקבל. אומר לו, כולם יקבלו. ואין זירנפין מפסיק לה. רק דרך מעבר לחוד, לבדו. דוגמה, מה שהיה באצילות. כן הוא בפרטות יצירה מנהובי, וכן בפרטות עשייה מנהובי. עוד סמך למטה, בא להסביר על מה שכתוב, בפרטות יצירה מנהובי, וכן בפרטות עשייה מנהובי. עניין האור חוזר, היורד ממעלה למטה, אשר דרכו להרחיב את המסך ואת כלי המלכות, עד שמתפשטים בעצמם לעשר ספירות ממעלה למטה, מכתר עד מלכות. כנ"ל באור פנימי, פרק ג' אותי. הנה התפשטות מלכות זאת, מכונה בכל מקום התפשטות מן ההווה. על מה הוא מדבר? גם שכאשר נעשה זיווג דעקה בראש, הוא נעשה למלכות דראש. לאחר שנהיה זיווג דעקה, אז המלכות הזאת מתפשטת לבחינת גוף, המלכות של ראש. זה נקרא התפשטות מיני הווי של המלכות, ממנה ובתוכה. דיין התפשטות באה מהמלכות דראש, ובתוכה מתפשט כמו, נתנו דוגמה של בלון שאתה מנפח, וכמו הגוף הוא ניפוח של אותה מלכות דראש. ולכן התפקיד של הגוף הוא לבטא את המלכות של הראש. כלומר, שהכלי האחת שנקראת מלכות מתפשטת בעצמה, מן ההובה לעשר ספירות. כבר ידעת שהעשר ספירות המוגבלות שבכל עולם הן נעשות על ידי האור חוזר המתפשט אליהן ממעלה למטה. רוצה לומר, מהעליון, מהמעציל, שהאור מתפשט מלובש באור חוזר, והוא המקביל את האור להיות על פי חוקי אותו אור חוזר. דהיינו גובה קומה. אם האור חוזר הוא על בחינה ב', אז האור יהיה בחינה ב', הוא לא יכול להיות פתאום אור של חוכמה עם הלבוש של האור או לבוש של בינה. לפיכך, מכונות עשר ספירות האלו בשם עשר ספירות הפרטיות מיני הווי, הן באצילות והן ביצירה והן בעשייה. בכל מקום שישנה התפשטות כזו של אור ממעלה למטה, מיני הווי, הם מקבלים את האור על פי אותו לבוש כל הספירות שלו. אז לא רק בראש, גם בגוף. עוד זין, בעולם היצירה, כותרת של עוד זין,
בעולם היצירה מתלבש אור העליון באור חוזר, זה בחינה א'. למה? למה אור חוזר זה בחינה א'? כי יצירה הוא כנגד בחינה א'. אז האור הוא כנגד המסך שיש שם. אם יש בעולם היצירה רק מסך זה בחינה א', אז גם האור יתקבל רק בבחינה א', שהוא קומת זירנפין. ובעולם עשייה מתלבש אור העליון בקומת שורש. קצת קשה קומת שורש, כי הרי שורש דוביות אין בכלל. כאילו אין מציאות של אור חוזר בשורש. אבל מכיוון שעולם עשייה מדובר גם על בחינה ד' שהתערבה שמה, אז נראה בהמשך איך זה עובד, אבל רק לדעת באופן כללי שבשורש אין זיווג דקה מצד עצמו, אלא אם כן הוא מורה ומאוד משהו שיקומת הנוגבו דזירמפי. אז עד לפה הכותרת, שמה היא אומרת? כל עולם לפי גובה הקומה שלו, על זה נהיה לו זיווג דקה, וכך יהיה האור. ביצירה קומת מבחינה א', בעשייה קומת שורש. והנה, האינסוף, כדי להעיר ביצירה, מתלבש לבוש גמור גם בזירן פין דבריה. למה בזירן פין דבריה? מכיוון שכדי לתת אור לבחינה של עולם היצירה, העליון שלה, שהוא עולם הבריאה, צריך לעשות זיווג כדי לתת להערה. איזה זיווג עושה עולם הבריאה? לעצמו הוא עושה בחינה ב', אבל כדי לתת לעולם היצירה, עושה זיווג על בחינה א', מלביש את האור בלבוש של בחינה א', וזו הצורה שבה הוא נותן את אור אינסוף לתחתון, לעולם היצירה. והוא נעשה מסך, הוא מלבוש של היצירה, ועל ידו מקבל היצירה. ולא אור פשוט. אז אם למשל מישהו נמצא בעולם היצירה והוא אומר, הרי באור הזה יש את הכל, אומנם עם לבושים אבל יש בו את הכל, האם אני יכול לקבל אור יותר גדול, למשל את אור הבינה בעולם היצירה? מה התשובה? לא. אתה רוצה לקבל אור של בינה? תעלה לעולם הבריאה, תזדקך, תשיג את עולם הבריאה, תתעבר בנשמת צדיק שנמצא בעולם הבריאה. תוכל לקבל בעולם הבריאה. תוכל לקבל את תורה בינה. לא תוכל, לא תקבל, אם אתה בעולם היצירה. ועל ידו מקבלת, סליחה, וכן להעיר בעשייה, מתלבש אין סוף לבוש ומסך גמור, בנוקבה זה זירן פין זה יצירה. גם כן. למה זה יצירה? כי הוא העליון. ומהעליון מתקבל האור. למה עושה זיווג בנוקבה דזירן פין זה יצירה? כי עושה זיווג על בחינת שורש כדי לתת לעשייה. ועל ידו מקבל את כל העשייה. וזה סוד, וו ספירה, מקננן ביצירה. ואם מטתה, מקננה באופן. נראה את האור פנימי. אות עין למעלה אומר, כדי להעיר ביצירה מתלבש לבוש גמור גם זירן פין דבריה. מפרש לנו באור פנימי אות עין. אור חוזר, המתפשט ממסך או למטה, מכונה לבוש גמור. בשונה מדרך מעבר, שיש שם מעין התלבשות, התקשרות. אם זה בא ממעלה למטה, זה נקרא לבוש גמור. למה? כי עבר מהמסך ולמטה, וזה נקרא התלבשות, כי כוח הדין פועל עליו כבר. לכן זה נקרא התלבשות גמור. בראש אנחנו גם קוראים לזה התלבשות, אבל זה לא התלבשות גמור. לכן בחלק ב' אמרנו, זה רק התקשרות. זה לא ממש התלבשות. גם אם קראנו לזה התלבשות, זה לא התלבשות גמור. פה הוא אומר התלבשות גמור, כדי להגיד שזה בא ממעלה למטה, כבר דרך המסך. אם זה עובר מעולם לעולם, אז זה נקרא התלבשות גמור. אבל אם זה רק ממטה למעלה, זה לא נקרא התלבשות גמור. להיותו מקביל עם האוביות המיוחד לו להורות שמתלבש. למה הוא מקביל עם האוביות?
כי מתפשט ממעלה למטה. וכוח הדין פועל ממקום ממצאו מול למטה. אז הוא מגביל שלא יוכלו להמשיך משהו אור שונה מגבולו. ועוד פעם ועוד פעם, חייב לשים לב לנקודה הזאת בחיים. זה שונה מאוד מתורות אחרות, ששמה הם רוצים בגשמיות להשיג את הכל. כאילו אפשר להסתכל על האבן ולראות אור אינסוף. אי אפשר. אתה רוצה לעלות במדרגות? אתה צריך להתחיל להסתכל על דברים רוחניים, לא על דברים גשמיים בדרכם להגיע. מה שאין כן אור חוזר העולה ממטה למעלה, אף על פי שהוא גם כן לבוש על 10 ספירות דור ישר, אמנם הלבוש הזה אינו מגביל כלום. למה? שכוח הדין לא פועל ממטה למעלה. הוא לא מגביל את האור שהוא מלביש. ולפיכך, לבחן כי לבוש אינו גמור, אלא לבחינת שורש של לבוש בלבד. ועניין התפשטות 10 ספירות זה יצירה, והעשייה כבר נדבר היטב לעיל, למה זה נעשה בעליון. אז מה הוא בא להסביר לנו פה באות עין? מה ההבדל בין לבוש גמור ללבוש שאינו גמור? אז אמרנו, כי העליון המתפשט ממעלה למטה, כוח הדין פועל כבר על הלבושים הללו. לכן לבוש ממטה למעלה, כוח הדין לא פועל עליו. לכן זה לא לבוש גמור, וממעלה למטה זה לבוש גמור. מכך, אנחנו רואים שלבוש צריך אוביות. מה זה אוביות? אותה השתוקקות שיש. צריך את ההשתוקקות כדי שיהיה לבוש. בלעדי זה לא יהיה לבוש. עוד פי. עוד פי למעלה. אומר, וזה סוד, וב ספירן מקננן ביצירה. זירן פי נקרא בשם וב ספירות. ונקרא, כן, למה הוא נקרא וב ספירות? לסיבת חיסרון גר, כתר חוכמה בינה. דהיינו, גר זה נקרא שלמות. אז זה לא שהוא חסר גר, אלא שלמות הוא חסר. דהיינו, הווק חסר שלמות. גר, המושג גר מבוטא שלמות. ווק חוסר שלמות. אומר, זה רמפין, הוא רק ווק. לכן חסר לו גר, חסר לו שלמות. ולסיבת חיסרון, מלכות. למה? למה חסר לו מלכות? כי גנוזה ברדלה. ואין לו, אין לו, צריך להיות פסיק, אין לו, רק שש ספירות, חגת נהי לבד. עד לפה הבנו למה הוא נקרא ואף ספירן. למה הוא נקרא מקננן? מקננו. ומילת כינון כבר נתבהר לעיל, שזה לא בקביעות, שזה בעולה ויורד. כי זה הגר, זה הקבוע. ולכן זה נקרא בעולה ויורד. עוד צעדי למעלה, כתוב, ואם אתה טעם, מקננה באופן. למדנו את המילה, את המושג כינון, בבריאה. אבל משם רק מתחיל הכינון, כי יש חוסר שלמות. גם במלכות יש כינון. הוא אומר, מלכות זה אצילות. נקראת לפעמים, אמא, תתה. ואם היא נותנת שלא בקביעות, זה נקרא מקננת. משום שמלכות זה אצילות. היא שורש העיקרי לכל הנמצאים שבביאה. שם הם מקבלים. ועל שמה של המלכות זה אצילות, מכנה גם כן. למלכות די יצירה בשם אמא תתה. זה יותן שורש אחד, שהיא שורש של מלכות האצילות. למה היא יכולה להיות מקננת? בגלל צמצום ב' שהתקללה בבין. והיא נקראת לכן אמא תתה, גם מלכות די יצירה, שנותנת לעולם עשייה, להיותן שורש אחד. אז מה הוא הסביר לנו? שמלכות די יצירה,
עושה זיווג בשביל עולם עשייה. ולזה הוא קורא, ואף ספירן מקלנן ביצירה. ואם התתה מקלנן בהופעה, והופעת זה מבחינת המלכות. עברנו לעמוד קופיות ח'. עוד ח' כותרת, הביאה הוא סוד דלת אותיות י' ק' ו' ק' בהתאמה י' היא הצילות שהיא חוכמה, ה' היא סוד בריאה שהיא בינה, ו' הוא סוד יצירה שהיא זירה פין, ה' האחרונה היא עשייה שהיא מלכות. והנה בזה, עד לפה זה היה כותרת, חלוקה של עולמות כנגיד י' ק' ו' ק'. בין, בזה תבין למה דלת עולמות הצילות בריאה יצירה עשייה נרמיזו בדלת אותיות י' ק' ו' ק', כמו החלוקה שאמרנו למעלה י' ק' ו' ק', הצילות בריאה יצירה ועשייה בהתאמה, כי הצילות האור שלו על ידי חוכמה עליונה, דיינו חוכמה דאק, לכן נקרא י', הוא בריאה על ידי בינה דה הצילות, דיינו מלכות שעושה זיווג על בחינת בינה והצילות, לכן נקרא ה', וכן דבר ביצירה וכן בעשיית התא. מה הוא אומר? הוא בא להסביר לנו מדוע העולמות נקראות העולמות נקראים על שם הספירות. מה הקשר בין הספירה לעולם? ספירה זה דבר פנימי, זה אור, תקרא להם על פי רצונות, על פי גלגלים, על פי דלת בחינות, תן להם שמות אחרים. אומר, מכיוון שיש שם סוג של אור שמאיר שם, על שם זה אני קורא לו. למדנו בזוהר שהנקבה נקראת לו פעם על שם הזכר. ולכן גם העולמות שהם צד נקבה נקראות על שם האור המאיר בהם שהוא הזכר. מסביר לנו. עוד קוף למטה. מה שכתוב למעלה, למה דלת עולמות? הצילות בריאה יצירה ועשייה נרמזו בדלת אותיות הוויה. אומר. כמו שמבאר והולך, כי שם הוויה כולל 10 ספירות ודלת עולמות הביאה הם בחינת 10 ספירות הכוללות כל המציאות, צריך לומר שדלת עולמות הביאה מצד החיצוניות לנפש האדם המהווה סביבת פעולה כללית לאדם, הן לזכר והן לנקבה. והמבנה הזה של עולם חיצוני שמאתגר את הבחינה הפנימית הוא קיים בכל המדרגות, כמו בין זכר לנקבה. ואף על פי שבכל עולם ועולם בפני עצמו יש הביאה פרטיים ופרטי פרטיים, מכל מקום צריכים לדעת שכולם יחד מסתדרים בעשר ספירות בלבד. והכל זה מבנה אחד של עשר ספירות, כשיש בתוכו פירוטים. מכל מקום צריכים לדעת שכולם יחד מסתדרים בעשר ספירות. שהדלת האותיות הוויה מרמזות עליהן, כמבואה. וידיעה זו נחוצה מאוד, שתהיה תמיד לעיני המעיין. בהיות שצריכים תמיד להקיש את עשר ספירות הפרטיות, אל עשר ספירות הכוללות, כדי להבין את הרעיון, כי ברגע שהבנת את המבנה הכללי, תוכל להבין גם מה קורה בכל דבר פרטי. כי יש להם תמיד ערכים מקבילים, לא אותו דבר, לא זהים. מקבילים, מבחינה שכנגדו, זו על זו ונלמדות זו מזו. רק כשאתה לומד בינה, בכל המקומות בינה זה אותו דבר. רק כמובן אתה צריך להתאים את זה לפי הסביבה. גלגל זה אותו דבר בכל מקום. יש גלגל של אוטו, יש גלגל של שעון, יש גלגל השמיים. בגלל שזה ערכים מגבילים, כי הם נובעים בעשר ספירות, אז נלמד אותם באותה צורה. עוד רש, למעלה כותב, כי הצילות, האור שלו על דרך חומה עליונה. עוד רש, כלומר, אף על פי שבהצילות בלבד, יש עשר ספירות המרומזות בדלת אותיות הוויה.
מכל מקום מתוך שקומת כל עשר ספירות הללו הוא עד חוכמה כמבואר לעיל, על כן נבחן כולו לאור חוכמה. כי לכאורה הייתי אומר שבו את כל עשר הספירות, אז למה אתה קורא לו דווקא חוכמה? תקרא לו בינה, תקרא לו אחד מעשר ספירות, למה נתפסת דווקא לחוכמה? כי זה קומת האור שמאירה שם, שריוד שמריה מרמזות עליה, על קומת האור הזו. כי האורות הקטנים מחוכמה אינם עולים על כך בשם. למה? למה הם אינם עולים בשם? כי קטן מתבטל בגדול. בכלל 200 מנה. אם יש מישהו שהוא 1.82 מטר, אני לא אומר שהוא 1.70 מטר. למה? אבל הוא גם 1.70 מטר. 1.70 מטר הוא בכלל 1.82 מטר. ומטעם זה מכונה הבריאה בשם אור הבינה בלבד. וכן כולם, דיינו על שם האורות היותר חשובים שבהם, שמהווים את הגדול שהקטנים מתבטלים אליו. אות תת למעלה. כלל העולה, כן, אז עוד פעם, כלל העולה שעיקר ההפרש בין העולם לעולם מהביאה, ועל פי המסכים שבדלת בחינות, עוביות, חוכמה מבינה, תפארת ומלכות. אז מה קובע? המסכים. הם הקובעים לא החומר, אלא המסך. לכן אדם גם יצטרך לבדוק את עולמו. באיזה עולם אתה נמצא? לפי סוג המסך שיש לך. מה זה המסך? אותו כישרון רוחני של האדם. מה עושה הכישרון הרוחני? יודע כיצד לעבד את המפגש של האדם עם החיים. לפי זה אנחנו יודעים באיזה עולם אתה. זה אתה יכול לבדוק באיזה עולם אתה. לפי מה? לפי איך שאתה מסוגל ויכול לעבד את המפגש שלך עם המציאות, עם העולם. זה נקרא מסך. כי החומה נעשה את מסך סתום בין אינסוף ובין הצילות. הוא מבין, הדעת הצילות מקבל את הבריאה. אחר שנתאבל שאור אינסוף וחומה עליונה בתוכה. במי? בבינה. ואם כל זה נקראת אור בינה, למה? לפי שנעשית, מסך מבדיל גמור. עד לפה הבריאה. וכן היצירה מקבלת מזירה אנפין זה בריאה. למה זירה אנפין? כי צריך לקבל על בחינה א'. וכן העשייה מקבל מנוג ואת זירה אנפין זה יצירה עצמה. ולולא כל אלה, המסכים והלבושים לא היו יכולים לקבל אור עליון. לא היה איך לעבד את הנתונים המגיעים אלינו. רק שכל עולם ועולם פחות במדרגה של חברו, על דרך הנעל. כי זו הרמה שהוא יכול לעבד את הנתונים שמגיעים אליו. עוד שלמטה אומר, על מה שכתוב למעלה, ולולא כל אלו המסכים, אומר, כלומר, שכל עולם אינו יכול לקבל שום אור, זולת, ממה שהמסך הנמצא ממעלו, משפיע עליו קבוע. לכן גם צריך לעשות זיווג בעולם העליון כלפי התחתון, ולא עושה רק במקומו, וככה מקבל את ההערה. זאת אומרת, שנותנים לו חלק מהדברים כבר מעובד, ולא נותנים לו מצבים שלא מתאימים לו. לילד קטן לא נותנים לטפל בילד קטן. נותנים לילדה קטנה לשחק בבובה, ולא בתינוקת. לאמא כבר נותנים לשחק בתינוקת, וכן הלאה. כל אחד נותנים לו מצבים לפי המקום שבו הוא נמצא. ואת זה הוא צריך לאבד. אין שאלות חזרה. יש להתכונן למבחן על כל פרק ה'.